ברוכים הבאים לעוד פרק של כמה ליוצרו על AI ויצירתיות. הפעם אני בוחנת את זה מזווית שעוד לא הגענו אליה עד כה. זווית של אדם שהמקצוע שלו הוא ליטרלי היצירתיות שלו. נצלול למה קורה שם עכשיו במקצוע הקריאייטיב ואיך הוא תופס את העבודה עם AI וכאדם יצירתי. נלמד גם קצת שיטות עבודה ומה המשמעות של אנשים יצירתיים בעולם הזה. אז אני מאוד שמחה לארח כאן היום את ערן ניר, מבחירי הקריאייטיב בישראל, לשעבר Chief Creative Officer ומקים של יחידות קריאייטיב דיגיטליות בחברות הפרסום הגדולות בישראל. ערן ניר הוא הפאונדר של One Man Show, סוכנות פרסום המתמחה בעולמות הברנד אקספיריאנס והקריאייטיב לפרפורמנס. הוא בעיקר עובד עם חברות טק וסטארט-אפים כפרקשנל קריאייטיב מרקטר, אך יש שיאמרו והתעקשו אפילו שהוא יוצר תוכן בתחום השיווק והפרסום, ומעביר הרצאות וסדנאות בנושא בזמנו החופשי. אז ערן, שלום ותודה שהגעת היום. ביום הכי חם בשנה. בדיוק, מזל שיש פה מזגן. אני רוצה להתחיל רגע בך. קודם כל, מה הביא אותך לעולם הקריאייטיב? מתי הרגשת שזה זה? לדעתי את השאלה הזאת, אולי הספקתי לקרוא שתשאלי אותי, וחשבתי עליה קצת, וגם כשחשבתי עליה, לא באמת היה לי תשובה, אולי זה כן יזכן, זה היה עבר הרבה זמן. אני זוכר, אני התחלתי אחרי, קודם כל תמיד אהבתי לראות פרסומות. אני עוד שבועיים, אני בן 47, כשאני הייתי, עשית עכשיו וואו, לא רואים את זה. כן, כן. לא רוצה להפריע לשידור. אז בזמני, כשהייתי צעיר, מאוד, כשהייתי ילד והיינו הולכים לקולנוע, אז היה לפני הסרט, היו פרסומות, ואני זוכר שהייתי מגיע, וזה היה ממש כיף לראות את הפרסומות, זה היה כאילו סט, איזה סיקוונס של 20 פרסומות, אני לא צוחק, ויושבים ורואים, וזה היו הפקות מאוד גרנדיוזיות וגדולות, וזה היה לי נורא כיף. אני זוכר, זה רסיסים כאילו של זיכרונות. לדעתי היו תוכניות בזמנו בטלוויזיה, שהיו מראים, שהיו מתעסקים בפרסומות מחול, לא היו כבלים, היה מידליסט קראו לזה. היה ערוץ מידליסט, ושם היה תוכנית של פרסומות מחול. מגניב. חצי בלופרס, פספוסים, חצי פרסומות. ונראה לי שזה היה לי נורא כיף ומעניין. אף פעם לא חשבתי על זה בתור, בוא נלך נייצר פרסומות. וואי, איך אני אוהב פרסום, אני אעשה פרסום. אוי, אני קריאטיבי, אני יודע, לא באתי גם מעולם של כתיבה. אני חושב שאני בן אדם מאוד ויזואלי, שמאוד מעריך עיצוב, ואני מעריך את עצמי כאסתטיקן, עם טעם טוב. אני מנסה להישאר צנוע. אז כל הדברים האלו ביחד מתחברים, ואז בכלל הלכתי ללמוד, נכנס בישראל או בעולם, הדבר הזה שקראו לו תלת ממד, מאיה, והלכתי ללמוד את זה באיזושהי מכללה שהייתה בדיזנגוף סנטר, והיא נשרפה. ואז קיבלתי סימן, אוקיי, זה לא בשבילך, וגם הייתי חוזר בוכה הביתה, ממש ככה, זה היה לי מאוד מאוד קשה. הבנתי שאני לא בן אדם של hands-on, כן. אני יותר נהנה מהחשיבה הקונספטואלית שמביאה אותי לאחד ועוד אחד שווה W. וזה נראה לי, וואי, אני ממש לא זוכר למה, אבל הלכתי ללמוד פשוט תקשורת חזותית, ושם בלימודים ממש התחלתי לאהוב את הדבר הזה שמרצים שהיו שם באו מעולם הפרסום, והתחלתי להבין שבא לי את הדבר הזה שקוראים לו חשיבה קונספטואלית, או חשיבה של תקשורת חזותית, לקחת לדבר הזה שקוראים לו פרסום שלאט לאט הכרתי. וואו, האמת היא שזה קצת מזכיר לי את עצמי, אני זוכרת שהייתי באומנות בתיכון, מגמת אומנות? מגמת אומנות, 11 יחידות, והייתי גרועה באקסקיושן באמת, אבל הייתי מקבלת את הציונים הכי הכי גבוהים, 98 ומעלה, על הקונספט. כאילו, באמת הם היו אומרים, מאוד מאוד יצירתית. שם זה היה נעצר, לא היה להם מה להגיד על הרמת ציור שלי. אני דווקא בשיעורי אמנות מודרנית בלימודים, תמיד הייתי מבריז. כן, זה כאילו... זה קשוח מאוד. אבל אתה מעריך אסתטיות שאחרים מצליחים, נכון? מאוד, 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 מאוד. נראה לי שכשנגיע לדבר על AI זה יחזור, השיחה הזאת, כי זה מאוד חשוב. אז תשמור את זה. רשמתי בצד. אז באמת הזכרת את הדבר הזה שהבנת שאתה יצירתי, אז אחת השאלות המתבקשות זה, מה זה יצירתיות בעיניך? כי גם ההגדרות מתחילות להשתנות קצת. איך היית מגדיר את זה בלי קלישאות או עם קלישאות?
איך להגדיר יצירתיות? וואו, זו שאלה נורא נורא קשה, כי יצירתיות היא דבר מאוד מאוד רחב, יש איזושהי תכונה, ויצירתיות בעולם של מוזיקה, לדעתי שונה, ואני לא מנגן בשום כלי, לצערי. היא שונה מיצירתיות ויזואלית, אנשים שיצירתיים בציור ואומנות, אגב. עכשיו אני נזכר שבכיתה ד' הבחנו אותי, הבחנו כמה ילדים כמחוננים בעולם של ציור ואומנות, ושלחו אותי, הייתי בשנתיים במסגרת כזו אחרי הלימודים, ואגב, הגענו, וואי, איך פתאום הכל מתחבר, אנחנו יושבים פה בבית אריאלה, ואני זוכר, אני מדבר איתך 40 שנה אחורה, הביאו אותנו פה למוזיאון, פעם אחת לחודש, כל פעם למוזיאון אחר, והיינו רושמים פורטרטים וציורים וכאלו, אז הנה דוגמה לחשיבה יצירתית, שלא הייתה לא רלוונטית אליה היום בדיעבד ליצירתיות שאני מתעסק בה היום. אז מה זה יצירתיות? אני לא יודע, אני חושב שזה מילה נכונה, אני יודעת, אלחם של כמה תכונות. סקרנות, אני לא יודע, אין לי תשובה טובה. אני לא כזה אינטליגנט למסגר את זה לאיזשהו פריימינג. אני חושבת שאמרת משהו סופר חשוב, והסקרנות הזה, זה אולי בעיניי גם הבסיס של, זה גורם לך לעשות דברים. אולי זה גם daydreamers כאלו, אנשים שאוהבים לחלום. אני חושב בכל, אין לי תשובה טובה לזה או מבוססת, אבל זה באמת עניין של סקרנות, אנשים עם חזון, אנשים שאוהבים לחלום, פנטזיונרים, נאיבים. כן. קחי את כל הדברים האלו, ויוצא משהו יצירתי, כנראה. אז הנה, אני אקח אותך לאזורים היותר נוחים שלך עכשיו, התהליך היצירתי בעולם הפרסום, זה מתבקש גם. איך נראה התהליך הזה? ורציתי לשאול גם אם יש איזושהי שיטה, תקסים, כלים. מצחיק. ואם זה משתנה לאורך השנים. אני חושב, שוב, אני נותן את הזווית שלי, זו השיטה שלי. אני בטוח שיש אנשים שיש להם שיטות שונות, כיצד לגשת לבעיה, לאתגר בעולם הפרסום, זה האתגר השיווקי. מקבלים כזה דף כזה שקוראים לו בריף, והוא בריף, הוא מגיע מבריף בכלל מוצרי, שהופכים אותו לבריף שיווקי, ואז צריך לשפוך פנימה המון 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 כלים יצירתיים, מחשבתיים, אחר כך כלים יצירתיים שקשורים לעולם הכתיבה, לעולם ה-art direction, לעולם העיצוב, אחרי זה, שוב, זה נורא תלוי באקסקיושנים, חשיבה יצירתית של ויזואליזציה קולנועית בכלל, המון המון. זה נראה לאנשים אולי באקסקיושן בסוף מאוד פשוט, אבל זה מאוד מאוד קשה, בטח אם רוצים שהאקסקיושן בסוף יהיה ייחודי, חדש, מרענן, או יותר חשוב, שישאיר חותם ברמת הרגש אצל צרכנים, ואז הם ילכו לקנות קפה נמס, כי הם זכרו שאמרו להם שזה הקפה הכי טוב בעולם, והוא לא. אבל משהו שם עשה להם, משהו שם עשה להם את זה, והם רצו. אז איך לגשת לזה? התהליך, אצלי לפחות, הוא השתנה אגב עם השנים, כי דברים משתנים מסביבנו. אני מתאפק עם המילה AI עוד, אבל באמת גם עם השנים זה השתנה. אבל מה השיטה כאילו של מה השיטה, אתם עושים אצלי לפחות, כן. שוב, אני לא, שאלת מה אתם עושים, אני לא יודע מה הם עושים, אני יודע מה אני עושה. וזה הצליח לי, מסתבר, בדיעבד. אני קודם כל קורא כמה פעמים את הבריף, את הבעיה. ולפעמים, אגב, לא תמיד הדף הזה שאתה מקבל, או שיחת הטלפון, או הזום היום, לא תמיד בשלב הראשון אתה מבין מה האתגר, וצריך, נותן לזה את מבחן הלילה, אני שם את זה בצד, קורא את זה שוב, ואז עוד פעם לבצע איזשהו שאלון, תחקיר, שיחה, בשביל להבין באמת, לזקק את הבעיה, ואז אני שוב הולך לישון על זה. אני לא משנה אם לישון על זה באמת לילה או שעה, שעתיים, וצריכים לצאת לבהות, ממש לבהות. פעם הייתה בדיחה כזאת בעולם הפרסום, אצל אנשי קריאייטיב, שאומרים כזה, יש את הקלישה, אני לא משלם לך בשביל לחשוב. וכן, לאנשים האלו משלמים בשביל לחשוב. ומסביבי היו אנשים שהיו הולכים הביתה לשחק פלייסטיישן, וחוזרים עם רעיון מדהים. ככה.
היו אנשים שהיו הולכים עושים שחטה. חוזרים עם רעיונות מדהימים. איזו עבודה מושלמת. יכול להיות, אבל היא מאוד קשה, מאוד קשה להיות יצירתי. כי אנשים שבאמת באים עם אינטגריטי או יצירתיים באמת, הם לא יכולים להביא משהו שאחרים הביאו, או שאחרים עשו כבר, או רעיון שנראה כמו, לפעמים זה שטותי החשיבה הזאת, אבל זה גם עונש לאנשים יצירתיים. בקיצור, אני הולך לבהות. פעם עבדתי במשרד שעודדו אנשים לצאת, צאו, קחו יום, לכו תסתובבו בשוק, לכו תסתובבו ברחוב, לכו שבו בים. אני עם העובדים שלי פעם הייתי מעודד אותם, כשמגיע בריף משמעותי וגדול, אל תשבו במשרד, לכו צאו החוצה, שבו בשדרה, תחזרו עוד 4 שעות, תחזרו עוד 5 שעות, לכו חצי יום, תחזרו מחר. יש משהו בתוך הקיוביקל, בתוך המשרד שהוא מסרס חשיבה יצירתית. עזבי את הדברים הטכניים שכל שניה קוראים לך למשהו אחר, אבל זה באמת צריך ללכת לבהות. אני בוהה היום המון בפינטרסט, שהוא כלי מדהים. זה, פרדון, אם אפשר להגיד פורנו, זה פורנו יצירתי מבחינתי. אני יכול לשבת, עכשיו האלגוריתם שם הוא מטורף לאנשים יצירתיים, זה כמו סם, כאילו אתה מתחיל והוא לוקח אותך למקום אחר. רגע, ואז אתה פותח, דיברנו פה לפני שידור על טאבים. אתה נכנס לפינטרסט, אתה פתאום יוצא אתה מוצא את עצמך עם 40 טאבים פתוחים, וזה נורא מצחיק, אתה מנסה להבין מאיפה הגעת. כל הסיפור הזה מייצר, לא יודע אם זה מילים גבוהות, אבל אותי זה מסעיר, זה מטורף, וזה נורא נורא כיף, בטח לאנשים שחושבים ויזואלית, פלטפורמה מאוד כיפית, ואז מתחילים להגיע כל מיני רסיסים יצירתיים שצריכים לגבש אותם בסוף לכדי קונספט. האנשים שכותבים גם ישבו תחתיך? זאת אומרת, זה גם חלק מהצוות של הקריאייטיב, או שזה הוויזואליה יותר? כן, כן, כן. גם כותבים, גם מעצבים, גם ארט דירקטורים שאחראים על הצד הוויזואלי, מהסקאלה הצבעונית, בחירת הפונט המתאים, איך לסדר 1,001 סקילס מאוד שונים. אז מעניין איך מחברים, אתה כמנהל של צוות כזה, איך מחברים את הסוגים השונים של היצירתיות, ומה מאחד אותם באיזשהו מקום? בעולם הפרסום זה יותר קל, כאילו, אם אפשר להגיד יותר קל, זה יותר קל לענות לך על השאלה הזאת, כי בסוף זה לא שעכשיו נביא לפה אנשים שהמשימה שלהם היא, תעשו קיר יפה בבית אריאלה. זה משימה נורא קשה. בפרסום, המשימה היא מאוד ברורה. תביאו רעיון יצירתי, קריאטיבי, שיעזור לנו למכור את מוצר X לקהל Y. משוואה מאוד פשוטה. ואז מתכנסים, ואז אנשי יצירה, אנשי קריאטיב חכמים, או פרסומאים חכמים, כי רעיונות יש בשפע, ויצירתיות אצלם זה קנבס סופר רחב, אבל כל רעיון שלא עונה למשוואה הזאת, למכור X לקהל Y, אז הוא זז הצידה, הוא לא רלוונטי. ואם גם כשמביאים אותו, צריך לנמק אותו. כן. האמת היא שדיברנו על זה עם כמה מרואיינים שהיו פה, שממש דיברו על זה שהחסמים, לצורך העניין המשוואה הזאת שאתה מדבר עליה, כי אתה צריך פשוט בסוף למכור, אבל כל חסם שאתה שם על יצירתיות, הוא רק מגביר אותה באיזשהו מקום. זה תובנה מצוינת, כאילו, לפעמים אנשי קריאיטיב צעירים נורא מפחדים מעיזים, מהמגבלות ששמים להם. ואני היום יודע להגיד בדיעבד, שככל שמקשים, לכאורה מקשים, ככל שמקשים יותר על המשימה, זה צריך להיות א', ב' וג' ולקהל הזה, ולפגוש אותו רק בימי חמישי, כי יש משחק כדורסל, ושלא יפגע בקהל אחר, או שלא תהיה קניבליזציה על מוצא... וואו, זה עוד יותר טוב, זה בסוף מצוין. תקציב, שאין הרבה כסף, אז זה עוד יותר... זה אגב, זו נקודה שפעם הייתה מפחידה, זאת אומרת, תביאו לי תקציב של 3 מיליון. איך אני יכול לעבוד עם 100,000 שקל? וזה היה נורא מפחיד אנשי קריאיטיב. אני יודע להגיד חוסר בתקציב, מה אפשר לעשות בכסף הזה? אפשר לעשות כלום. אני היום יודע שככל שהתקציב יותר קטן, זה טריגר ליצירתיות מטורפת, שמביאה בסופו של דבר אקסקיושנים הרבה יותר
הם נועזים, הם דיסרפטיביים, זה יצא לי לפסוס, דיסרפטיביים יותר, מייצרים הפרעות במרחב הציבורי שהוא כל כך רועש, לא משנה, מרחב ציבורי, לא משנה אם הוא האורבני פה בחוץ או בפיד שלנו, וכסף קטן מייצר, הנה, נעשה מזה סטיקר, כסף קטן מייצר יצירתיות מאוד מאוד גדולה. לכן אגב היום אני מאוד נהנה לעבוד עם סטארט-אפים וחברות טק שתקציבי המרקטינג שלהם, או לקריאייטיב מרקטינג הוא הרבה יותר קטן, ושם יוצאים דברים מצוינים, מהממים. איך העבודה שם שונה מהעבודה שהיה לך בחברת שם? פרסום עם מותגים? סליחה, ב-one man show עם סטארט-אפים יותר קטנים ועם אנשים בתחילת הדרך. ואם אפשר אפילו להוסיף עוד שאלה שמעניינת, אפילו לפני הטכנולוגיה של ה-AI, הרי כל הנושא הזה של פרסום באינטרנט ואופטימיזציות ואנליזות, זה גם קצת שינה את התחום הזה, כי אנשים לא מבינים כבר את הערך של יצירתיות, אז אם יש לך... זה שתי שאלות שונות מאוד. אוקיי. ממה להתחיל? מה שבא לך. אז בוא נדבר קודם כל על השאלה השנייה דווקא, ואז תזכרי את הראשונה, כי אני אשכח. כי זה תחום אחר בכלל. כל העולם הזה שאיפה יצירתיות פוגשת קמפיינים שמוכווני תוצאות, שצריך לאפטם את התוצאות ולאפטם גם את הקריאטיביות, היצירתיות. אני עשיתי את המעבר, אני בא מפרסום מסורתי, אני גדלתי במשרדי פרסום שבהם היינו צריכים לעשות שלט, סרטון פרסומת לטלוויזיה, מדיומים שהם לא מוכווני, שמייצרים פרסום שהוא לא מוכוון תוצאות, או יצירתיות שאף אחד, אי אפשר למדוד אותה באמת, כמה באמת מחר הסרט החדש של מנה חמה של אוסם, בטלוויזיה, הסרט בטלוויזיה, כמה זה השפיע באמת על המחירות? אי אפשר באמת. לעומת, אותו בנר בגוגל, או אותה מודעה במטה, בפייסבוק, של אותה מנה חמה, בוא תקנה, תוסיף אותה לסל בשופרסל, או תזמין עכשיו איזה ערכה בוולט מיוחדת עם זה. זה אפשר למדוד, זה אפשר לאפטם. ושם, בהכשרה שלי, אני ארט דירקטור, אני מעצב, מבחינתי זה מדהים, כי זו הזדמנות, אתה מייצר מודעה אחת, אגב, לא מייצרים מודעה אחת, מייצרים 10, 80 אפילו. אתה מייצר קריאייטיב אחד, שממנו נולדות עשרות איטרציות שונות, עם טוויקים קטנים, מה שקוראים לזה בהגה המקצועית ABCD טסטינג, אבל אתה מייצר קריאייטיב אחד, ואתה רץ איתו, עד שהוא נשחק, ואז החשיבה היצירתית היא עוד רגע, הנה האסט שיצרתי לקריאייטיב הזה, למסר הזה, איך לייצר לו עכשיו איטרציות שונות. אז לשנות הכפתור מכחול לצהוב סבבה, אבל לחשוב אולי במחשבה מאוד יצירתית את ה-CTA, את ה-call to action, את המיקרו-קופי שבתוך הכפתור. כי סבבה לפרטים, להצטרפות, אחלה, בוא נתקדם, בא לי על זה, אני רוצה את זה. וזה באמת שטויות, אבל חשיבה יצירתית אפילו בכתיבה של הנאה לפעולה. לא סתם אנשים נורא אוהבים לשתף, וואי, תראו איזה יופי יש באפליקציה, איך הגיב לי הכפתור, או איך ה-404 שהעמוד נפל, אפילו במקומות כאלו מייצרים חשיבה יצירתית. או אוקיי, שמתי אישה במודעה, שהיא עושה פעולה מסוימת, עכשיו צריך להפעיל חשיבה יצירתית לאיטרציות שונות של מה היא עוד יכולה לעשות, או איפה היא נמצאת. ושוב, אני מזכיר שכל זה יפגוש את המטרה, בסוף, פה במקרה הזה, המטרה בעולם הפרפורמנציאלי הזה, שמישהו ילחץ על הכפתור ויגיב ויקנה. אז זה ברמה הזו, ואז הכלי הזה נשחק, כי יפתמו אותו למוות, וצריך להביא עכשיו מסר חדש, והנה קיבלתי הזדמנות לייצר מה שפעם קראנו לו שפה חדשה למותג, שפה חדשה, או קמפיין שילוט חדש, אז הנה קמפיין שילוט חדש בתוך הפיד, שאותו צריך לאפטם. אז זה עולם מדהים, ולמעצבים, ארט דירקטורים, שאיכשהו התגלגלו לעולם הזה, ואגב אין הרבה כאלו, זו חגיגה עצומה, כי אתה, אם בחייו של מותג מייצרים לו שפה חדשה, או שפה ויזואלית בין 1 לחודש, או חצי שנה, או 3 שנים,
פה זה בקצבים מטורפים. אתה יכול תוך שבוע לייצר לכאורה את מה שקראנו לו פה שפה חדשה, וזה כיף. זה כיף אדיר. וגם באמת משתמשים בזה בתדירות הזאת, של כל שבוע אתה יכול לשנות קצת איזה משהו? זה נורא תלוי איזה מותג, איזו חברה, כמה מתוחכמים הם, מה היקפי המדיה. בחברות שבהם יש היקפי מדיה מטורפים, שבחודש יש ספנד של עשרות מיליוני דולרים או מיליוני דולרים, ואני מכיר כאלו, זה יכול להיות אפילו בטוויק של 24 שעות, או סליחה, 48 שעות, אם להיות אחראי, רואים שהקריאיטיב הזה הולך מאוד טוב, בוא נייצר לו עוד איטרציות שהוא ימכור יותר, או הפוך. וקרה לי לא מעט, אתה מתאהב באיזשהו אסט יפהפה, מדהים, ואתה מעלה אותו, והוא לא עושה כלום. אגב, חשיבה יצירתית היא לאו דווקא כזו שממירה יותר. חשיבה יצירתית היא זו לא חשבתי על זה, אבל גם לאגו. לוותר על האגו שלך עם עצמך ולייצר עכשיו, לוותר על זה. ותוך 48 שעות מורידים את האסט הזה, אבל זה לא אומר שלא מתעסקים במסר שמאחוריו, ומייצרים לו אסט חדש. אז זה בקצבים מאוד מהירים יכולים להיות. אז זה מוביל אותי לשאלה הראשונה שביקשת שאני אזכיר. אם יש שוני בעבודה שאתה רואה באמת, גם בעולמות האלה, וגם מבחינת קהל היעד שלך, שהפך אני מניחה כאלה, כמו שאמרת, אליט קפה, לקפה נמס, לא משנה, לסטארט-אפים בעצם. איפה האופי שונה? האופי בחשיבה היצירתית, או בשיטות העבודה, או בתהליכים? בשיטות העבודה, וגם, טוב, חשיבה יצירתית יכול להיות שהיא אותו דבר בסוף, אבל... פה, וזה נראה לי פודקאסט מאוד מנומס, פה יש לי המון, אנחנו יכולים לשבת פה שעות, ואני עם חשיבה ביקורתית, או יש לי ראייה ביקורתית על, אני קורא לזה העולם הישן, של מותגים גדולים, כימונאים גדולים, מגה ברנדס וסוכניות הפרסום המסורתיות שהם עובדים איתם, לעומת חברות פרודקט, סטארט-אפים, שאני לא יודע אם עצם קיומם כפה עליהם להיות הרבה יותר טובים, עם הגב לקיר, אני לא אגיד יותר טובים, הם הרבה יותר מרשימים אותי בקצבים, בחשיבה היצירתית המאוד מדויקת, או להיות מאוד מפוקסים, ומאוד מפוקסים במטרות, כי יש מוצר, וצריך למכור אותו, ויש מוצר, וצריך לפתח אותו, ויש מוצר שיש לו פיצ'רים שונים, אז בואו נדבר על הפיצ'רים, ובאמת מודדים את זה, באמת כל דבר מאוד מדיד, אז אין עיקר ותפל, יש רק עיקר, אין תפל, לא מתעסקים בשטויות, לא מתעסקים לא מתעסקים בתפל של התהליך, לא מתעסקים בתפל של התהליך החשיבה היצירתית, לא מתעסקים בתפל של דברים שהם לכאורה מדידים או לא, בעולם הפרסום המסורתי, לפחות בישראל, יש כל מיני מדדים או תחרויות שכנראה היה להם מקום פעם בעולם ישן שלא באמת מדדו אותו, או בעולם שהיה רק מותג קפה אחד פה. נתקעתי על קפה, מאוד אוהבת קפה כנראה. אז היום יש 30, אולי יותר אפילו, 30 מותגי קפה. יש בחוץ מאות בתי קפה, שהם גם מתחרים של אותו מותג קפה. אין את הפריבילגיה להעלות איזשהו קמפיין, ואיזושהי אמירה חלולה, להתאהב בה, ולהתבשם אני עכשיו בברייק של 9 בערב, וכל העולם רואה, אז בטח כל העולם אוהב, בטח כל העולם הזה ילך לקנות אותי מחר. אם אני מבינה מה אתה אומר, אם אפשר שנייה להוסיף לזה, בעצם אתה אומר, בעולם של היום, גם אם אתה קונסומר גוד, אפילו לא פרודקט של סטארט-אפ, אנחנו כל הזמן מחפשים, וזה מוביל אותי לשלב האחרון של הפודקאסט, בעצם הבידול הזה, שכל דבר צריך להיות מבודל, יש יותר מדי מותגים, יותר קל לבסס... אני לא חושב שכל דבר צריך להיות מבודל, כי הוא לא יכול להיות מבודל, אנחנו בעולם של קומודיטי. בסוף תשימי עכשיו את 50 מותגי הרכב, שיש כנראה בארץ אפילו 100, עם הפלישה הסינית. עם הסינים. עם הסינים הנהדרים. שימי את כל הרכבים האלו בשורה, או את כל המודעות שלהם בשורה, ותעשי ככה קצת עם האישונים מהעיניים, לא תראי הבדל. אז לא יש פיצ'ר כזה, לזה יש פיצ'ר אחר, לשניהם כנראה זה אותו פיצ'ר, הקוראים לו בשם אחר, אז גם עולם הרכב לדוגמה נהיה קומודיטי, מותגי מים נהיו קומודיטי, אז זה שיש לי עכשיו טעם חדש בקיץ,
אננס פסיפלורה ולמתחרה יש אננס, זה לא באמת בידול, לא באמת מעניין. ואז, ואני לא יודע אם התכוונת לקחת אותי לשם, אז מגיעה חשיבה יצירתית, כן. שכופה, יפה, מחייכת את חמה, שכופה על האיש היצירתי שעובד, לא משנה אם הוא עובד במחלקת השיווק של מותג המים, או האיש היצירתי שקיבל את המשימה מאיש השיווק של מותג המים, לייצר פעולות או חשיבה יצירתית, קריאטיבית, פרסומית, שונה לגמרי. אם הוא רוצה באמת להזיז משהו ברמת הרגש, או אם הוא רוצה להזיז משהו ברמת שיקנו יותר, בשורה התחתונה, ואז יש היום אקסקיושנים או פלטפורמות או נקודות מגע עם הצרכן הרבה יותר מגוונות, שאגב, לשאלתך הקודמת, בעולם הפרודקט או הסטארט-אפים או הייטק שמייצרים באמת עבודה מרקטיאלית, הם נוגעים בהמון המון נקודות מגע הרבה יותר מעניינות, פופ-אפים, שפוגשים איזשהו שלט, שפוגש טכנולוגיה, שאחרי זה עם ריטרגטינג למסך אחר, ו-CTV, עולם Connected TV, פרסומות שלא בברייק האנלוגי. כל מיני כללות מדיאטיביות אחרות שאפשר לפגוש את הצרכן שם, והרבה יותר מעניין להתעסק בהם. מעניין. ורציתי לשאול אותך אם, אני לא יודעת אם אתה עובד עכשיו עם צוות כלשהו, אבל גם בצוות שלך בוואן מן שואו, למרות שזה וואן מן שואו. אני הצוות של עצמי, כן. אז זה באמת לבד, כאילו. אני one man show בהגדרה, אני לפחות עד השלב של executing the idea, סליחה על האנגלית הפלצנית, עד שמוציאים את הרעיון לפועל, שם אני באמת עד A to Z. לפעמים, ממש לעתים רחוקות, נדרשים לדברים קצת יותר עמוקים, אז יש אנשי מקצוע שאני אוהב לעבוד איתם בעולם האסטרטגיה, או בעולם המחקר, אז אני יודע למשוך אותם פנימה, אם צריך. ובשלב האקסקיושן, ההפקה, תלוי, אם זה דברים פשוטים להפקה, כמו קמפיין מודעות פייסבוק, קמפיין שילוט, אני עושה את זה עדיין לבד. דברים יותר מורכבים, גם שם. אני עובד עם אנשי מקצוע, שאני יודע למשוך אותם פנימה, אגב, הכי טובים שיש, ואז יש פריבילגיה ללקוחות באמת ליהנות מאנשים הסקילרים הכי חזקים שיש בכל אחד מהתחומים. שכחתי את השאלה המקורית, חוץ לא, זו הייתה זאת, אם אתה עובד עם אנשים אחרים, אבל האמת היא שרציתי שזה יוביל אותנו לשאלה, אם קודם כל אתה מרגיש שיש הבדל בין אנשים יצירתיים מאוד לאלה שהם פחות? יש, אפילו בתוך ההגדרה הזאת של, קחי עכשיו 100% אנשי קריאייטיב, מאוד קל להבחין מי הם בתוך אנשי הקריאייטיב האלו, אותו 100%, מי הם האנשים היצירתיים באמת בתוכם. אני יודע היום, וראיתי, וואו, לדעתי אלפים, אני לא צוחק, לא מגזים, אלפי פורטפוליו עם אלפי תיקי עבודות של מעצבים, של כותבים, ואני יודע היום בווש, אני יכול היום בווש של 15 שניות שאני עובר על זה, להבין, לתת לו ציון ויצירתיות, סתם, מ-0 עד 10, או להגיד, זה בן אדם ששם על עצמו את כובע, או מתיימר להיות קופירייטר, כותב, ארט דירקטור, וזוהי פסאדה בלבד, לעומת אנשים שאני רואה פורטפוליו שלהם, and it blow my mind, זה אומר, וואו, זה בן אדם שאני חייב לחבר אותו לארגון מסוים שמישהו יעבוד איתו, אני חייב לחבר אותו לקולגות, או אני אעבוד איתו עם הבן אדם הזה, כי אני רואה, היצירתיות מתפוצצת בפולד הראשון, רואים את זה ישר. זה מגיע, אגב, לדעתי, מאנשים, ואנחנו חוזרים למשהו שדיברנו עליו מקודם, מאנשים סקרנים. את רואה שזה בן אדם מהדרך בה הוא בחר את הפונט, או מהדרך בה מסקלת הצבעים שהוא משתמש בה. אני לא יודע, זה דברים אצלי בבטן, אני לא תמיד יודע, אגב, בשאלה הראשונה שלך, אני לא יודע אפילו לתרגם את זה, אני יודע להרגיש את זה מאוד, כי יצירתיות היא גם דבר מאוד רגשי, אני יודע להרגיש בשניות, באמת, מבחירת פונט, צבע, הדרך בה שזה עומד בעמוד,
או המקום בו הוא בחר לשים את הלוגו במודעה, או הדרך בה הוא חשב לייצר הפעלה של משפיענים ויוצרי תוכן, וואו, זה בן אדם אחר, או בת אדם אחרת. יש לך דוגמה לקמפיין, אולי מ-one man show, או מהעבר, שאתה זוכר במיוחד, אפילו יכול לספר לנו משהו שאתה, אני לא רוצה להגיד גאה בו, כי אני מסתכלת ספציפית על הצד הזה היצירתי שאמרת, זה היה איזה פיצוח מטורף, ועד היום אתה חושב עליו כאיזה משהו שהיה לך כיף לפצח אותו. זו דוגמה שאני מאוד אוהב לתת אותה. אגב, היא מהשנה וחצי האחרונות, אבל היא דווקא לא מהעבודה שלי עם סטארט-אפים או חברות טק, אלא עבודה עם לקוח שאני מאוד אוהב לעבוד איתו עם טמפו, על עמותה גולדסטאר, שאני חושב שהיא דוגמה טובה, אגב, איך להביא חשיבה יצירתית אחרת מתוך מקום מאוד מאתגר תקציבי, עם המון המון עיזים. אגב, גולדסטאר, בירה, אלכוהול, קטגוריה שהיא מאוד קשה לעבודה. אגב, עיזים שדיברנו עליהם, המון מגבלות, רגולציה פסיכית, אי אפשר לעשות המון המון דברים. בעיקר יותר ברור מה אפשר, וזה לא הרבה. מה שמאלץ אותך לייצר חשיבה יצירתית שצריכה לקחת אותך למקומות אחרים. כי אי אפשר לעשות סרטון יצירתי מדי בטלוויזיה, כי יש מגבלות, כן להראות מזיגה של אלכוהול, אסור, בשעות מסוימות, אסור לעשות שילוט ליד בתי ספר, ויש בית ספר בכל רדיוס. אז אי אפשר באמת לעשות שילוט לאלכוהול, ודווקא אם ניקח איזשהו בנצ'מרק להבין את זה, בפסטיבלים שחוגגים או בתחרויות פרסום, הקטגוריה הזו של אלכוהול ובירה, זה תמיד הקמפיינים הכי מדהימים שיש, הכי יצירתיים שיש, כי אתה נאלץ שם להיות עם הגב לקיר, ואז מגיע הקסם. במקרה הזה של גולדסטאר, זה היה לדעתי איפשהו כמה חודשים אחרי 7 לאוקטובר, הגל הזה של הגאווה הלאומית, של להצדיע לחיילים, המעבר בין אבל ושכול, לא ששחררנו אותו, אבל מאיזשהו הצדעה לחיילים וחיבוק חם, והחברה החליטה לייצר שם מהדורה מוגבלת של שישיות בירה, שכל בקבוק מקבל תווית של אחת מיחידות חטיבות צה"ל, ומנהל השיווק, או מנהל האגף, לא זוכר מה הטייטל שלו, יהרוג אותי, ביקש ממני להביא איזשהו רעיון מעניין, ואני זוכר שחזרתי אליו עם כמה רעיונות, לדעתי הוא אהב 1 או 2, יצאנו, שלח אותי גם לפרמט את זה, ואז אני מקבל לנו יום אחד טלפון, תוך כדי תהליך, והוא אומר לי, טוב, תקשיב, בסה, והוא היה ממש בהלו שלו הבנתי כבר שיש בעיה, והוא אמר לי, תקשיב, הבעלים או המנכ"ל כל כך מאמינים במוצר הזה, זה יעוף כמו לחמניות, לא צריך קמפיין. והוא חתך לי את התקציב, ואני מתנצל, הרעיונות המדהימים האלו לא ילכו, ואני זוכר שאמרת לו, רגע, שנייה, כמה כסף יש לך? והוא נתן לי איזה סכום מאוד מצחיק, כאילו במושגים של קמפיינים, של צריך לצאת קמפיין לבירה, חשיפה, גדול, וכשטמפו יוצאים בקמפיין הוא תמיד מאוד גדול, וזה היה קצת, זה היה תקציב מאוד מאתגר. תקחי בחשבון שצעירים, אגב, אחת המטרות גם של גולדסטאר, אבל כמעט לכל מותגי הבירה בעולם, זה להחזיר צעירים לשתות בירה. ראיתי כתבה לפני כמה זמן, שאפילו באימפריית הבירה בגרמניה, גרמנים כבר לא שותים בירה. כי זה משמין. חלק מזה כן, זה תפיסות מוטעות, אגב, לגבי בירה אם משמין או לא. יינות או האלכוהול הלבן, וודקה, משמינים הרבה יותר, יש שם קלוריות הרבה יותר גבוהות. וגם לא מגניב לשתות בירה. יותר אוהבים מיקסרים, קוקטיילים, הבריזרים, קטגוריה שצומחת, אנחנו בורחים, אז אני אחזור. אז זו מטרה שתמיד יש שם, להחזיר את הצעירים פנימה. צעירים לא אוהבים בירה כבר, ואם כבר שותים בירה, הם לא אוהבים אז מה זה גולדסטאר, או הבירות הוותיקות של פעם, הם כבר ילכו יותר לבירות בוטיק. והרעיון בסופו של דבר שהבאתי לו היה, בתוך המסגרת תקציב המאוד קטן, אמרתי, אם צעירים לא אוהבים בירה, מה הם כן אוהבים? אגב, להסתכל על קהל היעד.
מה מעניין אותו, מה הוא אוהב, איפה הוא מסתובב, איפה הוא גולש. צעירים אוהבים סניקרס, ויותר משהם אוהבים סניקרס, יש את הטרנד של לקסטם נעליים. יש המון יוצרים שמקסטמים, עושים קסטומיזציה. כבר אין לקנות רק את הדנק, את הנייקי דנק, אלא לעשות עליה איזושהי קסטומיזציה שמתאימה לסדרה שאתה אוהב, למשחק שאתה אוהב לשחק בו, ומציירים על נעליים. ובעצם עשינו חיבור בין יוצרי תוכן ל-24 זוגות נעליים, שיש אחת מכל אחת, שבעצם הבריף לקסטום הנעל היה, הנה הנעל של חטיבת הצנחנים, בשיתוף עם גולדסטאר. הנה הנעל של חטיבת הנחל, של חטיבת הנחל עם הבירה, ובעצם יצרנו 24 זוגות נעליים, שיש רק אחת כזו מכל אחת. חיברנו את זה ליוצרי תוכן ומשפיענים, שכל אחד מהם נתן איזושהי משימה בתוך העולם התוכן שלו, תעשו ככה אם אתם רוצים את הנעל הזו, ובדרך גם מפרסמים מראים את הבירה, כאילו זה בא עם השישיית בירות האלו, אני זוכר 24 שעות אחרי שזה היה באוויר, אותו מנהל שיווק שלח לי את הבק אופיס של מה קורה ב-DM של העמוד אינסטגרם של גולדסטאר, וזה היה פשוט טירופים. הוא הראה לי הוא עשה את זה על פאסט, על מהירות 1.5, גלילה אינסופית בבק אופיס של צעירים, של הקהל, שמת לשים את היד על הדבר הזה. קמפיין שהצליח מאוד, למרות שגולדסטאר תמכור את עצמה no matter what, אבל זה היה הצלחה שאפילו הפתיע אותי, ואני מאוד אהבתי לעבוד על זה, מאוד, מאוד אהבתי לייצר חיבור אחר בעולם תוכן שונה מאוד מעולם התוכן של בירה. לי זה נראה מאוד מובן מאליו, אבל בדיעבד. אבל להגיד לך שנמכור בירה על ידי נעליים, לא מובן מאליו. וזה היה מאוד יפה גם. טוב, שמע, יצירתיות, חלק מזה זה חיבורים. אז נכון. בקטע הזה זה הצליח לכם. ועכשיו אנחנו נגיע לחלק שאולי חיכינו לו, אולי פחות. באמת דיברנו על השינויים שעברה התעשייה הזאת, גם מהבחינה הזאת של כאילו הכל ניתן למדידה, אופטימיזציות, ואז הגיע ה-AI. ורציתי לשאול אותך, קודם כל, טוב, היום ה-AI יכול גם לעשות את ה-execution, לכתוב, לייצר תמונות, להציע רעיונות. ה-AI ממש טוב בלהציע מיליון רעיונות גם. אז קודם כל, מה נשאר שלנו? מה לדעתך ביצירתיות נשאר אצל אנשים? אני מקווה שהמון. אני רואה, לצערי, כאלו שלא משאירים הרבה מקום לעצמם, ליצירתיות שלהם, לנשמה שלהם. ואני רואה גם כאלו שלא, שמשתמשים the right amount of AI ביצירה שלהם. אז מי שרוצה וחושב, ומבין נכון את ההייפ, ומבין נכון את התפקיד של פלטפורמות AI, שהם מגירה חדשה בארגז כלים פשוט, ורואה אותם בתור כלים בתוך ארגז כלים, או עוד סקילסט שהוא יודע להשתמש בו, לדעתי, קודם כל עושה את זה הרבה יותר נכון, ותוביל לא רק לרמות חדשות של יצירתיות שלא הגענו להם עד היום, אלא פשוט יהפוך אותנו ליעילים יותר. אבל אני לא יודע אם רמזת לזה או לא, אבל להחליף את היצירתיות האנושית ביצירתיות שהפלטפורמות AI מאפשרת לנו, זה לא רק שזה wrong, זה לא מפחיד בכלל, זה פשוט אידיוטי. אני מאוד קיצוני בראייה של איך מפחדים אפילו מכלי AI או מפלטפורמות AI שיחליפו יצירתיות. ממש לא. איך בכל זאת אתה מציע לשלב את ה-AI באיזה שלב בתהליך של הקריאייטיב גם, של השיווק? קודם כל, זה חבר מצוין לבריינסטורמינג, לחשיבה, להתניע תהליכים. אני אלך עוד צעד אחורה. בחשיבה האסטרטגית, ועוד נעלה עוד דרגה למעלה, בסוף, שוב, אם אמרנו שמתייחסים לפלטפורמות AI כעוד כלי עבודה, היא בסוף כלי עבודה שמייעל ומאיץ תהליכים. צריך להבין מתי רגע לעצור, לשים מה שנקרא את המכחול הזה בצד, ולעבור למשהו אחר. או לחזור לזה אחר כך, ואז שוב לשים את זה בצד. אז
בתהליכי מחקר ואסטרטגיה. יש המון המון פלטפורמות, אני פחות משתמש בהן ברמות הקצה שפלטפורמות AI יודעות לעשות. אני כן משתמש בהן, לפעמים ב-reverse engineering, לבסס רעיון קריאטיבי שיש לי. הוא מתבסס על, יש לי מחשבה, אני זוכר פעם היה לי איזשהו רעיון למותג רכב, שבכלל אמרתי, רגע, בוא נעשה משהו עם כלבים, כי כלבים אוהבים להיות ברכב, ורציתי לבסס את זה מול מנהלי השיווק, לא רק להגיד להם שזה רעיון מצוין, כי אני יודע שהוא מצוין, או שהוא קריאטיבי, כי תראו יצירתי, אלא רציתי לבסס את זה באמת עם נתון שאומר, שמבחינתי אני הרגשתי תחושתית שכמעט בכל בית אב שני בישראל יש כלב, אחד לפחות. והלכתי וחיפשתי את הנתון הזה, וזה לקח לי 10 שניות. אז לפעמים ה-reverse engineering הוא כזה. ואז אני חושב שיש לו מקום באמת בבריינסטורמינג. אגב, שאלת או תהית על החלפת הגורם האנושי או עד איזה גבול. לא מעט פעמים התנעתי את עצמי סתם, כי היום אין לי השראה. אז אמרתי, בוא נזרוק לו את הבריף, נראה מה הוא ייתן. הרעיונות הם הרעיונות שמביאים בין ממוצעים לגרועים. וכמה שאתה מבקש ממנו עוד יפה, מהמכונה אתה מבקש ממנה יפה, אתה משפיל אותה לפעמים, אז שתביא יותר, אולי משהו יניע אותה. זה לא משנה, היא תביא 100 רעיונות. סטטיסטיקה לא אחראית שלי, תגיד ש10% מהם הם משהו שאפשר לקחת, ואולי לעשות איתם רעיון בינוני. 1 בלבד יהיה משהו שפתאום, הוא יהיה אוף בריף, הוא יהיה גרוע, אבל הוא מזכיר לך משהו. יש שם משהו שידליק לך איזה נוירון במוח שפתאום ייקח אותך לצלול למקום אחר. זה מגניב, אבל מה קורה, דרך אגב, כן. כשאתה עוד קורא את הרעיונות האלה, ונניח, הוא נתן לך רעיון טוב, אבל זה שזה ניתן לך על ידי ה-AI, זה לא חוסם אותך מלחשוב ככה, להמשיך לחשוב... אותי לא, כי יש לי פרספקטיבה כל כך רחבה, שאני יודע להעיף מאוד מהר. אתה יודע לחבות. ואני יודע לצחוק על המכונה, שזה גם נחמד לצחוק על הרובוט. וברצינות לא, זה לא חוסם, להפך. אתה מעיף מלא דברים. אותו דבר אגב גם כשמשתמשים במכונה ב-end product של לייצר אימג'ים, אגב דיברנו על מודעות פרפורמנס, אז היא תיתן לך 4 אופציות, 16 מכפלות, 60, זה דווקא פה הכמות משרתת את התהליך סינון, ולקבל משהו מאוד מאוד טוב, ולהמשיך מה שנקרא לאפטם את האימג' לרמה שאתה רוצה להגיע אליו, וגם אז צריך להגיד, עד כאן, תודה רבה לך מכונה, תני לי את האימג' הזה, ולהתחיל לעבוד בידיים, לדייק את זה. היה לי עכשיו מקרה, זה עוד לא יצא לאוויר, אז אני עוד לא יכול לדבר על זה, אבל אימג', הירו אימג' שעבדתי עליו עם כמה אנשי AI, לייצר אותו. אגב, עבדתי עם מישהי בסוף שיצרה לי את הוויז'ואל הסופי, היו כמה בדרך שלא הצליחו. בשלב כמה יוצרי AI שמתמחים ביצירת אימג'ים, שלא הצליחו להגיע לחלום שהיה לי. וזה לא בגלל שזה היה לי ערן ואני מדייק אותם, אמרו לא, זה לא יודעים להתמודד עם זה. וגם אותה אחת שעבדתי איתה ויצרה ויז'ואל מרהיב בסופו של דבר, אמרה עד כאן, זה השלב שבו אתה לוקח את זה, והעברנו אותו לפוטושופיסט, מישהו שהוא גם, שבסופו של דבר הוסיף על האימג' שהמכונה נתנה, אלמנט שהוא בנה בתלת, והלחים את זה וחיבר את זה עם כלי פוטושופ, כמו שהיינו עובדים לפני 10 שנים או 15 שנה, וגם את זה אחר כך צריך לקחת ולמקם את זה נכון, יחד עם הטיפוגרפיה הנכונה, זה רק בן אדם, הגורם האנושי ידע לעשות את זה הכי נכון. המכונה, או כי המכונה, לדעתי, היא לומדת. כן. לתפיסתי, ושוב, אני אומר את זה מבורותי, היא תגיע, אני מנסה להיות צנוע, היא תגיע לאפטום הממוצע של מה שהיא למדה עד היום. ופריצות דרך היא לא תביא. היא לא תביא משהו חדש, פרש מרענן. היא אולי תרמוז לך, אולי היא תיתן לך איזושהי נקודה, שאם את מספיק מנוסה ומספיק סקרנית,
היא תגיד לך, רגע, תשים את זה שם ימינה, יקרה משהו יותר מעניין. אבל הגורם האנושי חייב להיכנס. כן. אז זהו, אז השאלה אם ה-AI ישתפר, אם אתה רואה מצב, כי דיברת בתחילת הפרק על אינטואיציות, על סקרנות. בעצם מכונה, אם אני חושבת, אם יצירתיות היא סקרנות, אם לסגור את זה שנייה, המכונה לא יכולה להיות סקרנית. אז זה לא משנה, גם אם מחר יוציאו גרסה חדשה... אבל היא תהיה שותפה נהדרת לאנשים סקרניים. גם אני אקח דוגמה הכי פשוטה, שכשאני מראה סטייל מסוים של אימג' למכונה, שתתארי אותו, תני לו את הפרומפט הנכון, ואז תייצרי לי כזה, יש הבדל ביני לבין מישהו אחר, שאני הייתי מספיק סקרן ומצאתי סתם בגלילה שלי, בגלילה הסופר סקרנית, הארוכה והעמוקה שלי בפינטרסט, הגעתי לוויז'ואל שייצר אמן יפני במחשכים, ואז לשם הגעתי בטיול שלי, ואני אתן למכונה עכשיו לייצר לי כאלו שיתאימו לי לבריף. לעומת מישהו לידי שהוא לא היה מספיק סקרן הביא איזה ויז'ואל של טיול של דקה במקום הטיול של שעה שאני עשיתי. או שהוא היה סקרן, עד גבול מאוד מסוים. הגיוון ביניכם, דיברנו פעם באחד הפרקים ממש מהאקדמיה, כן, על יצירתיות כמשהו גם של דייברסיטי, כן. ועצם זה שהבן אדם, נגיד, ניקח בן אדם מאוד מאוד קריאטיבי גם וסקרן, אבל האומנות היפנית פחות עניינה אותו, זה לקח אותו למחוזות אחרים. ועצם זה שכל אחד מכם זה כך... סקלת, נקרא זה סקלה של סקרנות, כמה שיותר רחבה היא תשרת, המכונה תתמסר לזה הרבה יותר בכיף. אז אם בן אדם יצירתי עם סקלה צרה, יצירתי ככל שיהיה, אבל יש לו, היצירתיות שלו היא מוגבלת, כי סקלת הסקרנות שלו צרה, לעומת הבן אדם היצירתי שאוהב להרחיב אופקים, שסקלת הרפרנסים שלו גם לא נגמרת בפינטרסט, בטיול של 10 שעות, אלא בגלריות ובמוזיאונים שהוא ביקר בהם כשהוא היה בחול, אז שם המכונה, מה זה תאהב אותו? כי זה יאתגר גם אותה לעשות דברים יפים, והיא תלמד יותר. מעניין. אם היית צריך עכשיו ללמד את דור הקריאייטיב הבא, אולי אתה עושה את זה, אני לא יודעת. אתה כן עושה הרצאות, הייתי באחת מהן, והיה לי ממש כיף. אבל אני לא אשת קריאייטיב, נניח, בקרב אנשי קריאייטיב, מה היית אומר להם? מה היית מלמד אותם? בקונטקסט של AI? אני רוצה להגיד בקונטקסט של היום, אבל בקונטקסט של היום זה גם AI. זוכרים כמה אהבו את עדן בן זקן לפני כמה זמן? היום היא כבר, לדעתי, היום מספר 4, 5, היום יש הודיעה. אותו דבר על ה-AI. זה הייפ. ואני שמעתי את זה מלא מעט באמת מומחי AI, שחוקרים AI, ומדברים באמת על המילה הזאת הייפ. אנחנו בשלב ההייפ. אז אל תתעלמו מעולם ה-AI, אי אפשר להתעלם, זה לא טרנד חולף. אתם חייבים לדעת, אתם חייבים ללמוד, אתם חייבים להבין איזה כלים נכונים לכם, וללמוד אותם טוב, אבל קחו את זה בערבון מוגבל, ותיקחו את זה למקום הנכון לכם, ותיקחו את זה למקום הנכון בתהליך החשיבה היצירתית. אני תמיד אומר שהמכונה, אם תיתנו למכונה להחליף אתכם, היא באמת תחליף אתכם. להחליף את החשיבה היצירתית, היא באמת תחליף אתכם. כי אם ביום-יום שלכם, לא משנה אם אתם עובדים בסוכנות קריאיטיב פרסום, בסטודיו אינאוס, בתוך חברה, או חברת סטארט-אפ, או בסטודיו אינאוס, לא יודע, אצל מותג, מנהל חכם ישים לב מאוד מהר, שאת הרעיונות הבינוניים שלקחתם מהמכונה שיצרה לכם רעיונות בינוניים, הוא יגיד, רגע, אז תן לי, אני אלמד לעשות מה שאתה עושה. אני אעשה את זה. ותודה רבה, שלום, לך הביתה, ואין לך מקצוע כרגע ביד. לעומת מי שמשתמש הרבה יותר נכון במכונה, והמכונה הופכת אנשים טובים מאוד למצוינים, למבריקים, לפורצי תקרות זכוכית בחשיבה היצירתית, וואו, זה המקום להיות שם, זה המקום להיות בו. זה המקום, this is the right amount of AI platforms לעבוד איתם. טוב, אנחנו מתקרבים לסיום, וכמו שאני עושה בכל פרק, אני מגיעה לחלק האהוב עליי, החלק האישי יותר, של איך אתה מרגיש שהיצירתיות שלך שירתה אותך באיזושהי צורה, מתישהו חילצה אותך מצרה,
או אפילו חילצה אותך מסיטואציה. כל דבר תופס. רציתי לבקש רגע בואי נחשוב, אבל אני הקשבתי לדבר הראשון שקפץ לי בראש. אני לא בדרמה של יצירתיות חילצה אותי או כזה, אבל אני חושב שרק בגלל שאני בן אדם מאוד יצירתי ומאוד רעב ומאוד סקרן ליצירה חדשה, אפילו במרום שנותיי, זה חלק מהתהליך שאני עברתי במעבר שלי אחרי, 17 שנות עובד שכיר, להיות עצמאי. מעולם לא ראיתי את עצמי כעצמאי, אמרתי על עצמי המון פעמים שאני חייל הכי טוב של ארגונים, אני בן אדם מאוד שאוהב מערכות ומסגרות ולהוביל בתוך מערכות, ואף פעם לא ראיתי את עצמי ככה כעצמאי, אבל המציאות היצירתית בתוך עולם קריירה של סוכנויות פרסום, טובות יותר, מעניינות יותר, לא משנה, דיגיטליות יותר, חדשניות יותר, זה לא משנה. אני הבנתי שבתוך הארגונים האלו, החשיבה היצירתית שלי מוגבלת. למה? לא בגלל שהארגונים שבהם הייתי, הם לא יצירתיים. יכול להיות, אגב. אבל ברצינות, יש להם מטרות שונות. לארגונים יש מטרות רווח שונות, שלא פוגשות את המטרות היצירתיות שלי. אני אומר את זה מאוד בקצרה, אני יכול לדבר על זה עוד בעריקות ועוד המון זמן, אבל זה אילץ אותי, זה פלט אותי החוצה. כן, אתה חושב שאתה יכול לחבר ביניהם, בין מטרות עסקיות לחשיבה יצירתית באדג'? יאללה, לך תנסה בעצמך. And then one man show. שהיום החשיבה היצירתית שלי צריכה לייצר מ10 שקלים 100,000 שקל עבורי. ואם אתה כזה חכם, כזה כל כך מתוסכל, או באמת מאמין שלחשיבה יצירתית יש ערך, ואפשר לתרגם אותה לשקל, לשורה תחתונה, לך תנסה את זה בעצמך. וזה מה שעשיתי. אני ממש... יזמות בעצם, הקטע הזה של יזמות. באתי להגיד, אני ממש חושש להמשיך את המשפט לעולם היזמות, או למילים כמו ההצלחה, כי אני בסך הכל, באוקטובר אני אהיה 2 עצמאי, אז זה לא מספיק זמן לפרספקטיבה, אבל עד כה, ואמרת לי לא לדפוק על שולחן, אני כן דופק על השולחן על עץ, עד כה זה מצליח לי מאוד, ברמה המנטלית, קודם כל. זה מטורף בעיניי שאני יצאתי לעצמאות. זה מטורף בעיניי, אחרי 17-18 שנה כשכיר, לעשות את המעבר הזה וליהנות, כיף, לא דיברתי על זה כל הפודקאסט, ליהנות מיצירתיות, וליהנות מיצירתיות שגם מייצרת לי בסוף כסף. זה מטורף בעיניי, וזה, לא יודע אם להשתמש במה שלך הציל אותי, אבל... זה לגמרי. בואי נאמר, העריך את מדבקת פגות התוקף שהייתה עליי. אין לה כרגע תאריך. וואו, מהמם. כאילו, זה גם כל כך מתקשר לדברים אחרים שנאמרו פה בעבר, על זה שאגב, מישהו שהוא עתידן, שאמר שיזמות... מה זה עתידן? זה תחום באקדמיה. כן. עתידן, אוקיי. כאילו, לצפות טרנדים עתידיים, כן. לא רק מבחינה עסקית, ובאמת אחד הדברים ששאלתי כמובן זה, מה AI לא יחליף? יזמות הייתה אחד מהדברים האלה. כל דבר שהוא קשור למשהו נורא אנושי בנו, כמו הדרייב, סקרנות שאתה אמרת. אם הייתי צריכה לסכם את הפרק הזה, אז... זה ממש נכון, סליחה רגע שאני מתעכב על זה, כי זה... לא חשבתי על זה ככה, כאילו, לא חשבתי על זה בחיבור הזה, אבל באמת, זה הפך אותי ליזם, אף פעם לא ראיתי את עצמי כיזם, וזה באמת היצירתיות הזאת, הפכה אותי לסוג של יזם, זה נראה לי מילה מאוד גבוהה לשים על עצמי, אבל זה ממש ככה. אונט. אני אקח את זה מפה, כמו שלפני חודשיים או חודש וחצי הייתי בפודקאסט אחר עם קולגה שהוא אמר, הוא כל הזמן אמר לי, אתה יודע שאתה יוצר תוכן. לא ידעתי שאני יוצר תוכן. חלק ואגב, גם זה יצירת תוכן, היא למעשה ביזדב, שהדבר הזה שקוראת לו חוש היזמות, לא ידעתי שהוא קיים אצלי, כן, יש לזה קוראים ביזדב. לזה קוראים יצירת תוכן, לזה קוראים יזמות, וזה דברים שלא ידעתי שקיימים אצלי, ולא יודע אם יציל אותי, אבל כן, וואו, איזה כיף.
וואו, תודה רבה רבה. ממש בבקשה. שמחתי, ומקווה עוד לפגוש אותך בהמשך. יאללה, היה כיף. תודה רבה.